בעזרת סרטון זה נלמד כיצד ליצור בתוך אקסל תיבות שמאפשרות בחירה מתוך אפשרויות. להלן דוגמה. כאשר אני אשים את הסמן על תא B2, שימו לב שמופיע משולש קטן בצד שמאל. אם אני אלחץ על המשולש, נפתחת רשימה, ואני יכול לבחור את אחד הנתונים שברשימה. אז בואו נלמד כיצד לעשות זאת. קודם כל עליי להקליד את הרשימה כולה. לדוגמה, תשרי, חשבן, כסלו וכן הלאה. לאחר שסיימתי את הקלדת הרשימה, אני אסמן את התא שבו אני רוצה שיופיע המשולש, כדי שאני אוכל לבחור בתוך התא הזה את אחד הפרטים ברשימה הזאת, אחד הנתונים מהרשימה. אני עובר בין הלשוניות למעלה ללשונית שנקראת נתונים. אני אלחץ על אימות נתונים ואימות נתונים. בשדה שנקרא אפשר, במקום כל ערך, אני בוחר באפשרות רשימה. שם את הסמן בתוך השדה שנקרא מקור, אני לוחץ בתוך השורה הלבנה ולא על הכפתור. אזיז את החלון. אני מסמן עם העכבר מתשרי ועד אלול. שימו לב לא לסמן תאים ריקים, אלא רק את התאים הנחוצים. ואישור. עכשיו כאשר משתמש ישים את הסמן על תא C2, הוא יראה את המשולש הזה, ילחץ עליו ויוכל לבחור נתון מתוך הרשימה. כמובן שאת רשימת החודשים שבצד שמאל אני לא רוצה לראות, לכן אני מסמן את עמודה I בקליק אחד על כל העמודה, ימין בעכבר והסתר. הסתרתי את העמודה ומה שנשאר לי זה רק לבחור פה מתוך הרשימה. הדבר הבא שנלמד הוא עיצוב מותנה. עיצוב מותנה מתבצע עיצוב כאשר בתוך התא יש ערך שמתאים לתנאי שהגדרתי. לדוגמה, אם בתא B5 אני ארשום מספר קטן מ-10, הוא לא יבצע שום פעולה, הוא לא יעצב את התא. לעומת זאת, אם אכתוב מספר שהוא גדול מ-10, הוא יצבע את התא בצבע מסוים. למשל את רקע התא בצבע אדום. בואו נראה דוגמה לזה. אם בתא B6 אני אכתוב את המספר שקטן מ-10, לדוגמה 5, הוא השאיר אותו בעיצוב הרגיל. אם אני אכתוב מספר גדול מ-10, הוא צבע אותו בצבע מסוים. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מסמנים את התא שבו אנחנו רוצים את העיצוב המותנה, לדוגמה D6. הולכים לתפריט בית, לרצועת בית. באזור של סגנונות אני לוחץ על עיצוב מותנה. ואני אבחר כללי סימון. לדוגמה, במקרה שלי רציתי שאם התא יהיה גדול ממספר מסוים. אז קליק על גדול מ. אני מקליד פה גדול מ-10, פה אני מקליד את הערך בצד ימין, ובצד שמאל אני בוחר את העיצוב. האם אני רוצה עיצוב כמו שמופיע כאן, מילוי אדום בהיר עם טקסט אדום כהה, או אחד מהאחרים, או תבנית מותאמת אישית, ואני אבחר בעצמי את העיצוב שאני רוצה. אז אני אבחר את העיצוב, אני רוצה שהגופן יהיה מודגש, אני רוצה שיהיה צבע מילוי לתא, בצבע תכלת ואישור. סיימתי להגדיר את העיצוב, אישור, ושימו לב, אם אני אכתוב מספר, כמו שאמרנו, קטן מ-10, הוא לא יצבע את התא, ואם אני אכתוב מספר גדול מ-10, הוא מעצב אותו כמו שהגדרתי. מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? בואו נעבור לגיליון אחר ונראה. אני יכול לשאול כאן את התלמידים שאלה. כתבתי שלושה משפטים, איזו מבין המילים היא מילה נרדפת למילה שר, איזו מבין המילים היא מילת טיפוח למילה גבוה, ואיזו מבין המילים חסרה במשפט לי כל נושא מזכרת. אני אקליד קודם כל פה את התשובות האפשריות, אז לדוגמה שמש, ירח, כוכב, נמוך, נמוכה, שמן, הר, זיכרון, נשיקה, גל, חלום. אני רוצה שהמילים האלה יופיעו גם בתא הזה, גם בתא הזה וגם בתא הזה, כאשר לכל תא יהיה משולש. אני אסמן את שלושת התאים. אני אעבור לנתונים, אימות נתונים. במקום כל ערך אני אבחר ברשימה. אני אלחץ עם הסמן בתוך השדה של מקור. אני אסמן את רשימת כל המילים ואישור. את עמודה E אני אסתיר, קליק על E, ימין בעכבר, הסתר.
עכשיו המשתמש או התלמיד יוכל ללחוץ כאן על טאב B1 ולראות איזה מבין המילים היא מילה נרדפת למילה שר, איזו מבין המילים היא מילה שמתארת את ההפך מגבוה, ואיזה מבין המילים מתאימה או חסרה במשפט. כמובן שאני רוצה שכאשר הוא יבחר את המילה הנכונה, התא הזה יסמן לו שהוא בחר נכון. אני אשים את הסמן על התא הראשון, על B1, אעבור לתפריט בית, לרצועת בית, אני אלחץ על עיצוב מותנה, כללי סימון, שווה ל, כי אני רוצה שתהיה בדיוק המילה שהיא ירח. אם הוא יכתוב אותה נכון, התא יצבע בצבע צהוב. אישור. גם בתא הבא אני רוצה שזה יצבע בצבע צהוב, במידה והילד יבחר במילה נמוך. עיצוב מותנה, כללי סימון תאים, שווה ל, אני מקליד פה את המילה נמוך, ויצבע אותו בצהוב, וגם באחרון, עיצוב מותנה, כללי סימון, שווה ל, אני מקליד את המילה גל, ובוחר בצהוב. אישור. בזה סיימתי את דף העבודה. עכשיו כשתלמיד ירצה לעבוד על הדף הזה, הוא ילחץ על התא, ילחץ על המשולש. אם הוא בחר לדוגמה מילה לא נכונה, הוא לא יקבל סימון נכון או צבע נכון, ואם הוא בחר במילה הנכונה, הוא יצבע לו אותו. אותו דבר כאן, אני אלחץ על המשולש, ואני אבחר בנמוכה, זה לא נכון, אני אבחר בנמוך, זה נכון, ואותו דבר באחרון, אני אבחר בגל, וקיבלתי תשובות נכונות. שימו לב שהתלמיד בשיטה הזאת יכול לבחור מתוך רשימה אפשרית, והוא מקבל משוב מיידי על העבודה שלו, האם הוא עשה את העבודה נכון או לא נכון.